מנסה להבין למה בבחירות זה הגיוני להצביע למפלגות קטנות. מה השכל שבדבר? נו, דבר אתה. שאלת את זה... אני לא יודע, אתה חושב שצריך להצביע למפלגה גדולה. זה קל, זה קל. זה כל אחד יודע. עכשיו בוא תסביר לי למה יש לי גם בבחירות להצביע למפלגות קטנות דווקא. רק למפלגות קטנות. ככל להיות שלמפלגות קטנות יש דעה שונה שכדאי כאילו לתת לה הזדמנות. קודם כל, מה השכל שבדבר? זה כמו למה להתחיל עכשיו בצורה לא רגילה. בואו נסביר. בעיקרון, בבחירות, כדאי להצביע רק למפלגות קטנות. למה? הטיפשים חושבים שיש הבדל בין המפלגות הגדולות. אבל באמת אין הבדל. כי בסוף מי שיחליט מה יהיה או לא יהיה, זה מישהו אחר בכלל שלא קשור למדינה. נכון או לא נכון? כן. בסוף מישהו אחר יקבל את ההחלטה, והוא יחליט לך בסוף מה תעשה ומה לא תעשה, כי אתה בכל מקרה מוגבל. עכשיו, אין באמת הבדל רציני בין המפלגות, וזה פחות או יותר אותו ברדק, ופחות או יותר אותו שקר. עכשיו, בנוסף לכל זה, החיסרון הנוסף של המפלגות הגדולות, שאתה כבר יודע שהם לא הצליחו עד היום. כאילו, זה אנשים שאתה כבר יודע שהם לא... אתה כאילו יודע מראש שהם כבר משקרים אותך. כאילו, המקצוע שלהם זה לשקר. כאילו, מה אתה עובד לשקר? איך, מי אתה משקר? אתה... כאילו, זה המקצוע. עכשיו, לעומת זה שאתה מצביע למפלגה קטנה בעיקרון, זאת אומרת, כן, אולי הקול שלי ילך לפח. כאילו שאם אתה מצביע למפלגה גדולה, הוא לא הולך לפח. הרי בסופו של דבר, אתה מצביע ועושים הפוך. הרי אין באמת שום משמעות למה שהבטיחו לך. ובוא נגיד, והסיכוי שהם שהמפלגות הגדולות ישנו את המצב, הוא לא יותר גדול מאשר שזו מפלגה קטנה תבוא ותעשה רעש. עכשיו, אם לדוגמה נגיד, כל העם היה הולך להצביע, אפילו חלק מהעם היה הולך להצביע ומצביע למפלגות קטנות, אז זה היה משנה את הדינמיקה, היו עושים קואליציות חדשות, שולם ערכים חדש, דברים חדשים, אנשים חדשים, יכול להיות שהם היו מתאחדים. אחרי הבחירות, שיהיה קולות חדשים, אנשים חדשים, ושהם ייצרו ביניהם מפלגות חדשות, קואליציה חדשה, דברים חדשים. אבל היינו במצב הזה. לא בחדשים, תמיד הרוב היה הדברים הישנים. שאתה בחירה ישירה, ובחלו מפלגות קטנות, יצר עוד יותר בעיה. לא, אבל גם הקטנות, הם לא היו ישנות. אתה מבין מה אני אומר? הם היו ישנות ב... ותיקות. אני אומר כי עיקרון בבחירות אפשר להצביע לכל מפלגה חוץ מלאלה שכבר נמצאים בכנסת. זה יכול לעצור סכנה. מה סכנה? שלא יהיה למקום עבודה. לא, סכנה בכלל הדמוקרטיה, שהם מצאו מפלגה שתבטל את הדמוקרטיה. מה? לא, בסדר. אין הרבה סיכוש. חוץ מלמפלגות שהם נגד הדמוקרטיה. בסדר? היום בעיקרון זה כמעט לא משנה מה יהיה. כל מה שיהיה, יש סיכוי יותר טוב שיהיה ממה שיש עכשיו. האנשים, האיכות האנושית של האנשים מפלגות היא כל כך גרועה, האיכות שלהם כבני אדם, הם כאילו כל כך משקרים בלי למצמץ, וכל כך מבטיחים ולא מתכוונים לקיים, וכל כך מדברים בתרתי משמע ובמניפולציות וכו' וכו', שכאילו זה, בוא נגיד, ללכת להצביע למפלגה קיימת במחירות, זה כאילו כמו לזרוק את ה... כאילו זה כמו לזרוק את הקול שלך לפח. חבל על המאמץ. אם אתה מצביע למפלגה קטנה... אתה מתכוון למפלגה קיימת או ל... קיימת. רגע. או מפלגה חדשה עם מישהו מפלגה אחרת, זה לא אותו דבר? תקשיב, אתה רואה על הטיפוסים האלה, זה אותם טיפוסים. אתה לא מבין, זה אותם טיפוסים, זה אותו דרק. הרי אין להם שום אמירה, הרי אין להם שום דבר. הרי אתה יודע ששנייה אחרי שהוא יבחר הוא יעשה הפוך. שנייה, כאילו, בשנייה שהוא נבחר, הוא לוקח את המצע, זורק לפח ואומר, טוב, מה אני עושה כדי לשרוד? עכשיו, אנשים שהם באים בחוץ, אנשים מפלגות חדשות שבאים בחוץ, הם עוד לא התרגלו להיות מושחתים, הם עוד מתביישים להגיד משהו ולשקר. תמיד, זה לא נעים להם ברמה האישית כבן אדם להבטיח משהו ולעשות הפוך. כאילו, יש להם לפחות את הבושה, כן, הבושה, אפילו בושה עצמית, להסתכל במראה, כאילו, תמיד? עכשיו, ואם תגיד, כן, אבל אם אני אצביע למפלגה קטנה, אולי זה לא יעזור, אולי זה לא ייתן כלום. למפלגה גדולה זה כן ייתן, הרי בסופו של דבר, יהיה אותו דבר. בכל מקרה בסוף, בוא נגיד, הסיכוי שזה ישתנה משהו בגלל שאתה תצביע למפלגה קיימת הוא אפסי. הסיכוי שישתנה משהו אם תצביע למפלגה קטנה יותר גדול. אבל רוב ההצבעות הן לא בגלל הסיכוי שמה שתצביע אכן יקרה, אלא מאז אתה
אתה יותר מפחד שמישהו, שאתה לא רוצה להיבחר מאשר... אבל לכן תצביע למפלגה קטנה, שאתה לא מפחד שתיבחר. מפלגה קטנה יש קצת יותר אחריות קצת, כי... בוא נגיד, גם אין קיבורה מחשבתי. כן, ואז כולם יחשבו ככה, והיא תהיה מפלגה הגדולה, ועדיין תפעל... תזביע הרבה מפלגה קטנה. דוד סם. לא, זה לא נכון. לא, אבל זה בכל מקרה בסוף כולם יעשו אותו דבר. אז מה יש לנו שלך קטנה? אני אסביר לך שמשהו במדינה הזאת ישתנה, ביחסי אזרחים. משהו בסדרי העדיפויות, משהו ב... הרי בסופו של דבר מה רוצים לשנות? את סדרי העדיפויות. כל מפלגה קטנה עם ההגדרה שלה, היא רוצה לאיזשהו סקטור שלה לדאוג. זה לא נכון. לא נכון. רוצה לקדם אג'נדה מסוימת. היא רוצה לדאוג לכל המדינה. תראה, כל אחד שדואג למישהו זה על חשבון מישהו אחר, נכון? זה תמיד, זה מחויב. אבל לפעמים המקדמים אג'נדה מסוימת. אתה צריך להבין... לדוגמה, לא משנה, כל דבר. אתה צריך להבין משהו. אתה צריך להבין משהו. ראש הממשלה יש לו ניסיון יותר באיך לשקר. זה המקצוע שלו, איך לשקר. כמה, כאילו זה, מה הוא מתמחה באיך לשקר, בעיקרון. עכשיו, כל אזרח רגיל מהשורה יתפקד יותר טוב מראש הממשלה, או לפחות טוב כמו ראש הממשלה. רגע, סליחה, כל אדם, אפילו אתה. חשבתי על זה. אפילו אני, אפילו אתה. סליחה, אני חשבתי על זה בדיוק הפוך עכשיו. למשל, אולי הפתרון הוא רק שתי מפלגות כמו בארצות הברית. סבבה, אבל המפלגות בכל מקרה גרועות. תבין, זה כאילו זה נבלה וזה טרפה, איך שורה. אבל אני לא צריך לשקר עליו. אבל אם יש לך מצב ששתי מפלגות, לא צריך לשקר יותר. תבין, האנשים האלה שבשלטון זה אנשים שכשהם אומרים מילה, אם אתה מאמין לזה, אתה טיפש. אבל אולי הם אומרים שקרנים. האנשים כאנשים הם שקרנים. למה? אולי הם יציאו גורמת להם. זה כמו להאמין למפלצת, זה כמו להאמין למלאך המוות. מה אתה מאמין לו? הוא רוצה להרוג אותך. אבל אני מניח שהם לא רוצו לשקר. זה אנשים מושחתים שעושים עליך מניפולציות מבוקר עד ערב. רובם ככולם, רובם ככולם. מוחלט? כן. עובדתית, לפי המציאות. מה, אתה לא רואה איך משקרים אותך? מה, הצליחו לשפרה, תשפו אותך? אני חושב שהמציאות גורמת להם לשקר, שיטת הפרוטוקול. תראה, אם עכשיו באים שני אנשים, אומרים לי, אנחנו רוצים לעזור לך. אחד אני כבר יודע ששיקר אותי, אחד עוד לא שיקר אותי. למי תבחר? לא הוא שעוד לא שיקר אותך. לא נכון. לא הוא שכבר שיקר? הוא כבר הבטיח ולא קיים. אבל זה לפחות שקרן שאני מכיר את המגבלות שלו, מה... אוקיי, אז אם אתה, אוקיי, אז אם, אז אם אתה אומר, אני רוצה להישאר בכלא הנוכחי, תראה, ללכת לבחירות להצביע, זה כאילו כמו להישאר במצב הנוכחי, משמע להצביע, אז יהיה אותו דבר בכל מקרה. לא נכון. לא נכון. מה לא נכון? אני אומר, מה הייתי רוצה, איזה מצב הייתי רוצה? מה מסובך לך? קח את כל המפלגות הקטנות, תבדוק מה המפלגה, תסדר לך רשימה, תבדוק מה המפלגה שאתה הכי מזדהה עם סולם הערכים שלו ותצביע לה. ככה זה אמור להיות במלכתחילה. במלכתחילה, אתה לוקח את כל המפלגות שמתמודדות, אומר, איזה מפלגה אני הכי מזדהה עם סולם הערכים שלה והולך להצביע לה. למה? כי אולי זה יצליח. להצביע למפלגה גדולה זה מיותר, זה לא נותן כלום. להצביע למפלגה קטנה זה אולי יצליח. זה כמו שאתה הולך למלא לוטו, תגיד לפעמים אתה מלא לוטו, פעם וכמה שנים. אתה אומר, בוא נלך, כמו שאתה, לא יודע מה, בוא נמלא לוטו. אני אומר, אם היה לנו מצב של שתי מפלגות. תקשיב, תקשיב. אז המפלגה לא הייתה צריכה לשקר יותר, כי הם... קודם כל, זה אם אספת הגלגלים, עכשיו זה המצב, זה המצב. רגע, אם היה, זה המצב כרגע. נניח. אבל אנחנו לא מדברים, אנחנו מדברים על מה שקורה כרגע, לא על מה במצב האידיאלי הזה. המצב האידיאלי היה שאתה תהיה ראש הממשלה, ואז יהיה הכי טוב מה שמתאים לך, נכון? אבל זה לא מבין את זה. אבל אם זה מצב אידיאלי אחר, אז דווקא הצבעה למפלגה גדולה, תיצור את המצב האידיאלי, כי אז יהיה רק שתי מפלגות. אתה חושב שזה ייצור את המצב האידיאלי? האנשים המושחתים האלה לא כדאי להצביע להם בכל מקרה. תקשיב, האנשים שנמצאים שם הם אנשים מושחתים. אבל אני חושב שהשקר נגרם מהשיטה, לא בגלל... למה? כי השיטה גורמת להקים קואליציות עם מי שיש לו דעה הפוכה ממך, ואז אתה כאילו כבר משקר. אבל זה לא נכון, זה לא אמת. לרגע תעצור, למה מה שאתה אומר זה לא אמת? כי גם כשהם יכולים לקיים, הם לא מקיימים. זה לא נכון, גם בתחומים... תקשיב, הכל פה דפוק, או הרוב פה דפוק, זה לא רק בלחצים הקואליציונים זה דפוק, יש פה הרבה בעיות מעבר לזה, כאילו כל המערכות לא משהו. זה לא שאתה אומר, טוב, זה לא משהו כי היה לו לחצים קואליציונים, הבנתי אותך. אתה אומר, טוב, תראה, הוא לא יכל ככה וככה, כי היה לו לחצים. הרוב פה דפוק. תבדוק גם את הדברים שאין לחצים קואליציונים, גם את הדברים שכולם מסכימים איתם, מערכת החינוך, כולם מסכימים שצריך לשפר אותה. תחבורה, כולם מסכימים עם זה, ומה זה? בכל מקרה זה לא עובד, זה הדיור, יש מישהו שמתנגד לזה, כולם מסכימים, אז למה לא טיפלו בזה? אז למה הבטיחו ולא טיפלו? כי אולי אין כסף. אז היה אומר מלך, התחילה אין כסף, אבל אתה אמרת מילה, אתה תתקן, אמרת, אחרי הבחירות שכבר הייתה קואליציה, אמרת שתטפל,
לא טיפלת, לך תן למישהו אחר לעשות. אולי כבר הייתה קואליציה, כבר היה זה, ובכל זאת הוא הבטיח, אמר אני אטפל בדבר. נכון? אמר הבטיח, טיפל, השתנה משהו? לא. זה הכל, אותו דבר. זה לא קשור ללחצים קואליציוניים, זה אנשים שהטבע שלהם מושחת. מושחת? טוב, תראה, לא כמוך. שקרן זה שווה מושחת? מה זה מושחת? מושחת זה משהו מעבר. אוקיי, אז פחות מזה. בסדר, פחות מזה, אוקיי? אתה מצביע למישהו כדי שתראה, אם בן אדם אומר לך אני אעשה והוא לא עושה, למה שתצביע לו עוד פעם? הוא אומר לך, כשאני אבחר להיות ראש הממשלה, מה זה כשאני אבחר? אתה כבר היית ראש הממשלה. אתה לוקח בחשבון של אמת או שקר, זה הערך העליון. תראה, בסופו של דבר, בסופו של דבר, מי שיחליט מה שיקרה במדינה, זה יהיה כמות ההצבעות שיעשו ככה כמות ההצבעות, הרי בסופו של דבר זה כמה הצבעות ירימו במליאה, נכון? עכשיו אני אומר לך, שאם יהיו אזרחים חדשים שם, אם יהיו אנשים חדשים, יש סיכוי שאולי יקרה משהו. תקשיב, מה יכול להיות? שיהיו אזרחים חדשים שעשו יותר גרוע מעכשיו? כן. למה שם עשו יותר גרוע מעכשיו? למה אלה שעכשיו הם כל כך מוכשרים וחכמים? אבל זה קשקוש, למה זה קשקוש? למה זה קשקוש? כי קודם כל גם היום לא יודעים להתמודד עם בעיות ביטחוניות. אבל תאר לך. יותר גרוע מזה? מה יכול יותר? או שיעשו מלחמה, או שיעשו שלום, או שיעשו כמו עכשיו, נכון? לא, לא נכון. מה עוד יכול להיות? אני אסביר לך. אתה לא צריך להתמודד איתם. ועכשיו יודעים להתמודד? כן. אני אדבר איתו עכשיו. לא יגעו עוד יותר. תקשיב, מה שהיה יפה, מה שקרה, זה שכל מה שנתניהו אמר שיקרה, לפני הבחירות קרה להפוך. אמר יש שקט, לא קיבל שקט. אמר אני הצלחתי לקדם את ישראל באום, קיבל הפוך. אמר אני זה וזה. כל מה שהוא אמר שהוא הצליח להשיג במצב הביטחוני, בדיוק קצה הפוך. וגם היה פעם כבר, אותו דבר. וגם כולם יודעים שזה יחזור עוד פעם, וכולי וכולי. וכולם חושבים שהוא מצליח. אני אגיד לך מה יכול יותר גרוע. לא, כי אנשים טיפשים. אני אגיד לך מה יכול יותר גרוע. רגע, אני רוצה להוסיף לו עוד משהו. אני רוצה להגיד עוד משהו. בסופו של דבר, את ההחלטות הביטחוניות, מי שמקבל אותן, זה גם לא ראש הממשלה. מי שמקבל, לפי מה שאמור להיות במקום מתוקן, זה שלא ראש הממשלה מקבל את ההחלטות הביטחוניות. ההחלטות הביטחוניות מקבלים אותן אנשי מקצוע שמתעסקים בנושאים הביטחוניים. גם ההחלטות הכלכליות, תבין, ראש הממשלה או מי שזה לא יהיה, הוא אמור לייעץ, הוא אמור לפי מה שמייעצים לו, לפי שיקול דעתו להחליט. תבין, אבל בסופו של דבר גם מישהו בלי ניסיון ביטחוני, אבל זה לא שהוא מחליט איך יתנהל הקרב, הוא שואל את היועצים, הוא צריך להחליט לפי שיקול דעתו, לפי סולם ערכים מסוים. אתה מסכים איתי או לא מסכים איתי? כן, אבל נגיד שעכשיו מצליחים. הוא מיומן בהחלטות, לפי אותו סולם ערכים, ההחלטות יכולות להסתדר אחת עם השנייה גם. אבל קודם כל עובדתית זה לא יסתדר, נכון? הרי כולם יודעים שבקרוב, הרי כבר עכשיו מבריחים עוד פעם נשק חזרה, נכון? לפני שבועיים הפסידו אותם, עכשיו מבריחים כבר נשק חזרה, נכון? אלא מה? חוץ שעכשיו מבריחים יותר עמוק, קופרים את זה בעולם יותר עמוק. תקשיב, זה הכל סיפורי אלף לילה ולילה שלא מובילים לשום מקום. אני מסביר לך משהו פשוט. כל בן אדם שתצניח, אפילו אותך, סתם בן אדם, בסופו של יש אפילו משפט שאומר שבבורסה לפעמים ההחלטות שהקוף מקבל יותר טובות מההחלטות של המשקיעים. תבין מה אני מתכוון? אפילו אם תבחר החלטה אקראית, יכול להיות שזה יהיה יותר טוב מאשר מה שמחליטים עכשיו. בסופו של דבר גם אין הרבה אופציות, זו להילחם. או לעשות שלום, או להיות כמו עכשיו, אין פה הרבה אופציות. אבל איך להילחם? מי שהחליט את זה, זה לא ראש הממשלה. מי שמחליט את זה, עוד פעם, אז מה איך להילחם? אז זו כמו עכשיו, או יותר, או פחות, נכון? כל דבר שלו יתרונות וחסרונות. אני בא להגיד שהאיכות של האנשים היא בעייתית. האנשים כאנשים הם בעייתיים. זה אנשים שמנצלים, אנשים שלא אכפת להם ממך. כאילו האנשים כטיפוסים, כטיפוס הוא בעייתי. להגיד לו בוא תהיה בוועד בית זה בעיה, תבין? זה לא קשור לא חשוב שלו. אני לא מסכים עם הגישה הזאת, עם החשיבה הזאת. מה אתה חושב? אני חושב שראש ממשלה שהוא בקדנציה שנייה הוא הרבה יותר טוב תראה, גם ראש הממשלה בקדנציה רביעית הוא יותר טוב מהקדנציה הראשונה. ומה יותר טוב? הוא יותר טוב ואיך לשמור על הכיסא שלו. לא, לא בהחלט, גם בהחלטות שהוא מקבל. תקשיב, הוא כבר נכשל פעם אחת. נתנו לו 4 שנים והוא לא הצליח לעשות שום דבר. מה הוא עשה 4 שנים? מה עשה 4 שנים? מה עשה? מה עשה חוץ מלהיות שם 4 שנים? תחזק את המדינה. את מי תחזק? את המשכורת? את מי תחזק? אותך תחזק? המדינה השתפרה 4 שנים? שהמחירים עלו, זה עלה, זה ירד, מה? מה תחזק 4 שנים? מה עשה 4 שנים? מה? שלא יהיה לאיראן עם פצצה? ולמה אנשים בכל זאת רוצים? מה עשה? שלא יהיה לאיראן עם פצצה? הרי בסוף, אם יהיה להם או לא יהיה להם, זה לא קשור אליו בכלל. הוא עשה הרבה. אה? הוא
הוא עושה הרבה, מבחינת השכונות... ברור, הוא הראשון שזיהה את האסון. קיבל האש, הזמין סופר טנקר. נכון, נכון, הוא גם קבע שהוא גם שחרר את הכותל, הוא עשה את כל מה שאפשר לעשות. אבל אתה לא מבין, אבל אז למה אנשים מצביעים בכל זאת לא? כי אחרים יותר גרועים, ייתנו מדינה פלסטינית, יברחו מעזה, יברחו מהיו"ש. אותו סיבה שאנשים סובלים ולא מתמרדים נגד זה. הבנת? אותו סיבה שאנשים רגילים לסבול, אומרים טוב, לפחות הסבל הזה אני מכיר. נכון. אוקיי, אז תמשיך לסבול. עזל טוב, עזל טוב. אבל גם אתה אומר, תסבול גם עם אחר, מה זה משנה בעצם? לא, אני אמרתי משהו, אני אמרתי, קום בבוקר, קח את כל הרשימה, תבדוק מה הערך שאתה הכי חושב שהוא הכי חשוב, ואליו תצביע. והצבעת לו, והלאה. ויש סיכוי שאולי, תגיד לי, לא בא לך לראות פרצופים חדשים בטלוויזיה, מה כל הזמן לראות את אותם אנשים? אני באמת מנוע לערוץ הכנסת, זה ממש מזיז לי את הביצה. מה נראה לך? אני רואה את ה... הם לא מופיעים רק בערוץ הכנסת, הם מופיעים בכל הערוצים. מי רואה את זה לך? תגיד לי, לא בא לך לשמוע חבר הכנסת עם שמות חדשים? מה כל הזמן את אותם אנשים? אז מה נכנסי אביחלת איך? לא חרם? אם אתה שופכת עליך מה יש. אתה, אבל לא יודע מה יכול לקרות אם הוא לא היה ראש ממשלה. תקשיב, יש מישהו שהוא כבר נכשל, יש מישהו שאולי יקשר, מה אני... נכשל איפה? באופן כללי? ביחס למה שהוא הבטיח. ביחס למה? ביחס להבטחות שלו. איזה הבטחות? הרבה דברים הבטיח. איזה? איזה, אני לא אביא לך את הרשימה. תגיד לי מה אחד, משהו הכי מהותי. מה הוא לא הבטיח שהוא קיים? לא, תגיד לי מה הכי מהותי שנפגעת למה. יש משבר בבריאות? כן. מי אחראי לזה? הוא, ברור. שר הבריאות? הוא, אולי המשבר יותר גדול. איפה שר הבריאות? מי זה שר הבריאות? מי זה שר הבריאות? הוא. כל פעם שיש בעיה באוצר, הוא אשם. למה לא הוא אשם? מי אמר להוא לעשות? הוא כאילו, הוא ממנה את השליח, הוא אומר, זה השליח שלי. אז מסביר לחיות זה בגללו. מה? הפרנסה, המשכורות של החיות לדורותן, זה בגללו. לא, זה בגלל סדרי עדיפויות, זה בגלל צורת התנהלות. כי בסוף אתה גם תשלם את הכסף, כמו עם החמאס. אתה גם תשלם לרופאים, אבל רק אחרי שתהיה שביתה. בדיוק. זה מה שאתה אומר, עכשיו יבוא ראש ממשלה אחר, וישקיע בחינוך, וכל הילדים יהיו חכמים, אבל מה הבעיה? לא ישאר כסף לטנקים ולטילים. אולי אפשר קצת פחות כסף לטנקים וטילים ולעשות איזה התנהלות אחרת. תגיד לי, והטנקים הטילים עוזרים לך? גם כשיש מלחמה אתה לא משתמש בהם, נכון? גם כשיש מלחמה אתה לא משתמש בהם, נכון? אבל כיפת בזה לא צריך גם? אבל בשביל מה צריך טנקים וטילים? אתה לא משתמש בהם בכל מקרה, כי אתה מפחד מה יגידו, נכון? תעשה דמה, וזהו? וגם אפשר לעשות עם טנקים כלום, מה? מה תעשה עם הטנקים? מה תעשה עם הטנקים? יש מין רוח בטנק, אפשר להיכנס כבר. טוב, טוב. מה שאני רוצה להגיד זה עכשיו, מה השכל שבדבר? השכל שבדבר, שאם יש לך מצב קיים, לפעמים זה תתחיל לחשוב בצורה לא שגרתית. יש לך כאילו חיים שהולכים לכיוון מסוים, ואם נמאס לך, תגיד, אוקיי, איך אדום, עוד לא חשבתי, בוא נתחיל לחשוב ככה. כאילו, צא מהקיבעון המחשבתי כל הזמן לחשוב אותו דבר. אתה אומר, ואם זה לא יצליח, אז לא יצליח, פחות ניסית. זה המוסר רוצה שטיינליץ, הוא חושב בצורה לא שגרתית. מאוד לא שגרתית. טוב.